חיים כהלכה עם הרב שמואל אליהו. צהריים טובים, ערב שבת שלום, פרשת בהר בחוקותיי. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ביחד עם אור שירזי ועם יחזקאל בן אדם, שתי יהודים צדיקים מקסימים נהדרים שעוזרים לנו פה לוודא שאתם המאזינים יכולים ליהנות מרדיו גלי ישראל, לוודא שאתם תוכלו להתקשר, לשאול שאלות, לשלוח אס-אמסים, לשאול שאלות. כן, ומורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת יהיה ממש בעוד דקה פה באולפן ויענה על שאלותיכם, שאלות בהלכה, שאלות בהשקפה. אבל כן, אנחנו פה כדי באמת להיות פה בערב שבת עם כלל השאלות שעולים עליכם בראש. ואנחנו כמובן נזכיר לכולם את מספר הטלפון כדי שאתם תוכלו לרשום אותו ולהשתמש בו בשעת השידור, 072-322-9494, 072-322-9494. נזכיר שאנחנו נמצאים פה כל יום שישי בשעה 12 בצהריים, חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה של העיר צפת. בנוסף אני אזכיר לכם שביום חמישי בלילה, בשעה 10 בלילה, אנשים אומרים לי, אבי תקשיב, כל יום חמישי בלילה, כשאתה מסיים את התוכנית, אתה אומר לכולם שביום שישי יש תוכנית, אבל ביום שישי אתה לא אומר לכולם שיש ביום חמישי תוכנית, אז עכשיו אני מזכיר לכולם שביום חמישי גם יש תוכנית עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, כמו זה אקטואליה יהודית, ביום חמישי בלילה בשעה 10 עד 11, שעה שבו אנחנו נוגעים בנושאים שונים שקשורים לעם היהודי, קשורים למדינת ישראל, לעם ישראל. אז אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת, כל יום חמישי בלילה. מי שרוצה לשמוע את השידור יכול או בסאונד קלאוד של רדיו גלי ישראל או כמובן באתר של הרב. שני השיעורים האלה עולים לאתר של הרב שמואל אליהו, גם לפייסבוק אני מאמין. אנחנו עכשיו נמצאים גם בפייסבוק לייב של רדיו גלי ישראל, גם בפייסבוק לייב של מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת, וגם ניתן לשלוח לשם שאלות, כפי שאני רואה שחלקכם כבר התחלתם לעשות, מצוין, והרב יהיה איתנו עוד דקה כדי לענות על השאלות האלה. וגם ניתן להתקשר למספר הטלפון, 072-322-9494, 072-322-9494. אנחנו, אני רואה שהשאלה הראשונה שהגיעה, אני לא מתיימר, לא מנסה ולא כלום להיות הרב שמואל אליהו, אבל במקרה שאלתי את הרב שמואל אליהו את השאלה הזאת, אז אני חושב שאני יכול לענות את מה שהרב שמואל ענה לי. שלום כבוד הרב, האם אבא יכול להיות סנדק של הבן שלו? אני רואה את הרב שמואל כבר נכנס לתוך האולפן, אבל מכיוון שאני שאלתי אותו את השאלה הזאת, אבל כבר הרב שמואל כבר נמצא פה, אז אנחנו ניתן הרב שמואל לענות על השאלה הזאת. הרב, השאלה הראשונה היא, האם לאבא מותר להיות הסנדק של הבן שלו?
ובוודאי שהוא יכול להיות, אין שום בעיה בזה. רק שבדרך כלל מכבדים את הסבא, זה הכבוד. אבל אם אני לא טועה, הרב מרדכי אליהו זכרונו צדיק לברכה שלברכה היה עושה פעם אחת לכל משפחה, נכון? כן, לא פעמיים, כן. לא מכבדים, זה כמו קטורת אומרים. סנדק זה כמו קטורת, וחדשים לקטורת בו ואפיסו. הבנתי, אז אם זה כבר בין חמישי שישי, ושני הסבים כבר קיבלו, והרבנים כבר קיבלו, והאבא רוצה לקחת לעצמו את הכבוד הזה? אפשר? אפשר. בסדר גמור, 072-322-9494, 072-322-9494, אנחנו נקרא פה שאלות שמגיעות לנו גם בפייסבוק לייב וגם במספר הטלפון, ומי שרוצה לעלות לשידור, 072-322-9494. שלום הרב, מתי אפשר להשתמש בתנור לבישול חלבי אם בישלתי בו בשרי? לכתחילה שצריך שלושה תנאים. להחליף את המגשים, לא באותם מגשים. זאת אומרת, אפשר לשים מגשים חד פעמיים על רשת, אין בזה בעיה. לחכות 24 שעות, שהתנור יהיה נקי, ולהפעיל אותו על החום לפני כן. כמה דקות? כמה דקות, שיהיה חם, כי הוא יגיע לשיא חומו. שיא חומו שאפשרי בתנור, או יותר חם ממה שמבשלים בו בדרך כלל? כל תנור יש לו שיא חומו. על איפה בדרך כלל שואפים עוגות, מכנסים את את העוגות כשהתנור חם. נכון. אז זהו, שאתה... אבל עוגה עופים על... לא שאני יופה, אבל אני רואה את אשתי, שם את התנור על 180 או על 200. אז השאלה אם צריך להעלות את התנור ל-220. כן. ואז להוריד ל-200 כדי לאפות. כן. להעלות קצת יותר. אוקיי, בסדר גמור. 072-322-9494, אנחנו נגיד שלום לעודד מירושלים. כן, שלום. שלום, עודד, הרב שומע. שלום הרב, יש לי שתי שאלות. כן. אני אשאל אחת, ואם יהיה זמן, אני אשאל את השנייה. שאלה הראשונה, אולי טיפה מוזרה. אני בשבת אוהב ללבוש חולצה לבנה ונעליים, גם בקיץ. אחר בישיבה היינו רגילים. כן. אני גר באזור ליברלי שאנשים בדרך כלל הולכים עם חולצות צבעוניות בשבת ואת השנדלים, ולפעמים אני מפחד שיחשבו שזה מוזר, שההתנהגות שלי אולי גובלת ביוהרה. האם אני צריך להתחשב בזה או לעשות מה שאני מרגיש שנכון לי? שאלה מעניינת. לא, זה לא יוהרה. ללכת עם חולצה לבנה בשבת זה לא יוהרה, זה... במקום ליברלי אמורים להכיל כל מיני מוזריות, כמו חולצה לבנה בשבת. וגם נעליים בקיץ. וגם נעליים בקיץ, זה לא מוזר, כן. לא הייתי מציע לך ללכת עם גלימה של מקובלים, זה נראה באמת יורה. הבנתי, אבל כן לעשות מה שאני מרגיש מכבד מבחינתי את השבת, למרות שזה יכול להתאפס. לא, לא, לא. משהו שטיפה מוזר או וכו', בסדר גמור. יש זמן לשאלה נוספת? כן, בבקשה. תודה, גם היא קצת ככה... דבר שקצת הטריד אותי לאחרונה, אני גדלתי בישיבות ציוניות, והייתי בדרך כלל הרבה פעמים מתפלל בבוקר ליד מקום עבודתי בשטיבלך ליטאי חרדי. ולא הרגשתי שום קושי. אבל כשהגיע ראש חודש אייר, ו... בבית כנסת שלי בשכונה יש דגלים בתוך הבית כנסת, ואני מאוד מתחבר, וכל האווירה של יום העצמאות. והרגשתי פתאום קושי ללכת להתפלל בשטיבל הליטאי, שלא היה שם שום מזכור לעניינים האלה של גאולת ישראל. ועכשיו כבר עבר אייר, ואני עדיין מרגיש קושי להתפלל במקומות כאלה. השאלה אם... אם הרב מבין אותי, והאם, מה עליי לנהוג? אתה נוגע בעצב חשוף מדי. זה לא לרדיו. לא, באמת זה לא לרדיו, אבל אתה שאלת, אז כבר... כן, בעדינות. בעדינות, אני מבין מה אתה מרגיש. זה קשה לי מאוד, מכיוון שכל התפילה היא באמת בנויה על הודעה להשם על מה שהוא עושה איתנו. ו... אנחנו מתפללים ביחד, בלשון רבים, אז
מה אני חושב כשאני אומר מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה? אני לכאורה אמור לחשוב כמו כולם פה, אנחנו, מה, אתה לא רואה את העובדה שהקדוש ברוך הוא מביא גואל לבני בניהם? מה זה רוממך אלוהי המלך? מה אתה אומר תקע בשוף? מה זה צמח דוד? זה לא זה משפט אחד בתפילה, זה כל התפילה מתחילתה ועד סופה. היא כולה מופנית להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עושה איתנו, ולבקש את ההמשך. ואם אנחנו בכלל חושבים הפוך, אז איך... קשה להתחבר עם האנשים. אני קשה לומר את זה, מכיוון שאנחנו צריכים לחפש עכשיו את המאחד ולא את המפלג. אני אגיד לך, אני ממש מרגיש את הקושי, כי בישיבה היינו גם לומדים את הספייטלר ואת הכתבים האלה, וזה חלק מהבניין הרוחני שלי. וזה מאוד קשה לי שאני פתאום מרגיש שזה כל כך רחוק וכל כך קרוב בו זמנית. אני ממש מרגיש את שני הדברים שאתה אומר, גם הקרוב וגם הרחוק, ובתקופה הזאת אנחנו אמורים להדגיש את הקרוב כמובן. אבל אני מבין, אני מרגיש כל מילה שאמרת, אני מבין מה התכוונת. תודה. בהצלחה. תודה רבה, כבוד הרב. תודה רבה לעודד, שבת שלום לך, ואנחנו נגיד שלום לנועם מקדומים. שלום הרב. שלום שלום. הרב, בסידור כל אליהו מופיע מזמור למנצח בשחרית ובסוף ספירת העומר עם ציור של המנורה. בתפילת מנחה הוא לא מופיע עם ציור של המנורה. כן. יש בזה עניין לא להגיד את זה בתפילת מנחה לפי המנורה? לא, ממש יש. כל הסיבה שקוראים למנצח במנחה היא בגלל שהיו מדליקים את המנורה בשעה הזאת. לא שמו את זה רק משיקולי עריכה. אבל יש תמיד, כשאתה אומר את המנצח, תגיד אותו בצורת המנורה. גם במנחה. תודה רבה, ברוך תהיה. שבת שלום. 072-322-9494. תודה רבה לך, נועם מקדומים, על השאלה שלך. 072-322-9494. אני אקריא פה את השאלה, למרות שהיא פוליטית, ואני יודע שהרב שמואל לא מתערב פוליטית, אבל מה דעת הרב שמואל על המעשים של בנט? אנחנו מתפללים על בנט ועל שקד ועל מתן כהנה ועל סמוטריץ' ועל שיקלי החדש שהפתיע את כולנו ככה לטובה, שהם יצליחו לחזק את הזהות היהודית של מדינת ישראל, שנדע מאין באנו ולאן אנחנו הולכים, ולא לתת למגמה של כל מיני אנשים חלשים לחזק את האופי של מדינת כל אזרחיה, שפירושו למחוק את הזהות של מדינת ישראל. זה צריך לדעת, הדבר הזה זה סוג של התבוללות. יהודים בגלות, היו כאלה יהודים שמחקו מעצמם כל זהות יהודית, וניסו להיות כמו גויים. ואנחנו יודעים איזה אסון זה הביא. עכשיו להפוך את ההתבוללות התרבותית שהייתה בגלות, לעשות אותה לכל המדינה, לבולל אותה, למחוק את הזהות היהודית שלה. יש אנשים שזה החלום שלהם. לצערנו, ליוו אותנו לכל אורך ההיסטוריה, אנשים כאלה, ואסור לתת להם להוביל את עם ישראל. תמיד כשאנשים האלה הובילו, זה הביא לאסון. תמיד שחזקו את הזהות היהודית, זה הביא ברכה. אנחנו מתפללים שכל האנשים האלה שנמצאים עכשיו במדות השפעה והנהגה, יחזקו את הזהות היהודית ולא יתפתו ללכת למחוזות של החלשת הזהות היהודית של המדינה. בסדר, כמובן שאנחנו עושים את זה ולא רק מצפים מפוליטיקאים לחזק את הזהות היהודית של המדינה. ברור. אבל ברגעים האלה אנחנו צריכים לחזק את כל האנשים האלה שנמצאים עכשיו בעמדות השפעה, שביקשו את קולנו לפני הבחירות, וביקשו מאיתנו שליחות, והבטיח לנו כל מיני הבטחות. להזכיר להם, הבטחת, תעמוד או הבטחתך. בסדר גמור, 072-322-9494. האם קריאת התורה היא חובה לכל אחד לשמוע? בוודאי, זו תקנת עזרה, שהוא תיקן לעם ישראל, שלא יהיו 3 ימים בלי תורה. ולכן אותם אנשים שלפעמים את הרעיות הם יוצאים בקריאת התורה, הם טועים. הם צריכים לשמוע. לא רק שזה חובה,
אדוני, תהיה מודע למה שאלוקים מדבר אליך. זה נכון לגבי התורה, ודאי לגבי הנביאים, ודאי לגבי לימוד תורה. אבל זה מינימום של לימוד תורה, שתלמד את הפרשה, שתבין אותה, לא רק שתשמע אותה בלי לב. תבין, הכי חשוב פה זה להבין. משם שניים יקרא ואחד תרגום, להכין את הכל לפני שבת. בדיוק, שלא יהיה רק מעשה טכני. בהחלט, 072-322-9494, אנחנו נגיד שלום לפרחיה מפתח תקווה. הלו? שלום, הרב שומע. שלום, כבוד הרב. יש לי שאלה. השנה שבת חזון יוצאת בחטא ואב, והתאומים שלי נולדו בחטא ואב בדיוק בשבת כזאת. אבל הבר מצווה שלהם קבענו להתחנן, כי לא רצינו לעשות שבת משפחתית בשבת חזון, כי מוצאי שבת קוראים מגילת איכה. אבל השאלה שלי, אם הם יעלו לתורה בחטא באב בשבת, פרשת דברים, הם למדו את והתחנן, אבל האם הם מוציאים לידי חובה את הציבור, אם הם יעלו לתורה או שלישי או שישי, הם תאומים, אחד יקרא זה, אחד יקרא זה, ומפטיר והפטרה. האם הם מוציאים לידי חובה את הציבור בזה שהם עולים לתורה? בוודאי, מוציאים לידי חובה, הכל בסדר גמור. לא צריך לחכות 13 ויום. לא, זה, אם הם נולדו בחטא באב, כן. אז בחטא באב הם 13 ויום. כי אם הם נולדו בחטא, אז בסוף זין באב הם בני 13, וחטא שבא זה כבר... חטא באב שנה שעברה הם כבר היו חיים. כן, בדיוק. אז זאת אומרת שזה בסדר שאם הם עולים לתורה בעזרתם, אז הם מוצאים את לידי חומה את הסיבור. זה כפול בסדר, כי זה מתאומים. כן, תודה רבה. שבת שלום, תודה רבה. שיהיה הרבה מזל טוב. תראי הרבה נחת מהם, עד בלי די. אמן, אמן ואמן. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה פרחיה מפתח תקווה, ואנחנו נגיד שלום עכשיו לאהרון מתל אביב. שלום כבוד הרב. שלום. אני רוצה לשאול את הרב שאלה מאוד קשה. אני מאוד מעריך את הרב, אבל שהרב יתייחס אליי ממש לך בזה. באהבה. שהרב מדבר על מדינת ישראל. למה הכוונה? המערכת משפט ששולטת כאן על התורה, מסתננים, רצח עוברים בימי אימם, אלפי בנות יהודיות בשבי, בכפרים הערביים. תשמע, הכל פה מנוגד לתורה. איך הם מכו את השם ישראל ושמו על השם של המדינה הזאת? עכשיו, אני מסתמך גם על הגאון מווילנה, וגם על מקורות בזוהר הקדוש, שמדברים על שלטון של ערב רב, לפני הגאולה. בבקשה, כבוד הרב. דרך אגב, אני שירתי 10 שנים בצבא, אני חושב שאנחנו נמצאים בשיא הגלות כרגע. אני שמח לשמוע את השאלה שלך. אתה פתוח לשמוע תשובה? כן, במחקת תשובה, ודאי. יופי. אז אתה יודע, יש פסוק בתורה אומר שכשמביאים בקורים, אז כתוב, ושמחת בכל הטוב שנתן לך השם אלוקיך. זאת אומרת, יש מה שנקרא חצי כוס ריקה או חצי כוס מלאה, אתה לא יכול להסתכל רק על חצי הכוס הריקה שהזכרת כעת. יש גם חצי כוס מלאה. חצי הכוס המלאה זה שיהודים עלו לארץ ישראל, כמו שהתורה מבטיחה, כמו שהנביאים מבטיחים. וזה קורה ב100 השנים האחרונות, מה שלא קרה 2000 שנה. לא רק שהם עולים לארץ ישראל, הם ניצלים בגלל זה מהתבוללות. היום בעולם התבוללות זה 60% בערך, פה בארץ רק 5%. אז זה צריך להודות. אחי, תן לי לשמוע, תן לי לומר. בכל הארץ ההתבוללות היא 5%. בגלות ההתבוללות היא 60%. אז נכון שיש מוקדים כמו דרום תל אביב שהזכרת, אבל בסך הכל ההתבוללות פה היא הרבה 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 פחות מהגלות. אז על זה אנחנו צריכים להגיד תודה. יש בארץ 150 אלף לומדי תורה, מה שאין בכל הגלויות כולם, מה שלא היה אף פעם, צריך לומר תודה. שאלת את הרב שאלה, א', אני אשמח מאוד שתכבה את הרדיו כדי שאנחנו לא נשמע את ההד. ב', אנחנו נותנים לרב לענות, אחרי זה תוכל להגיב. אנחנו יודעים שיש חיסרון, אני לא שותק למול החיסרון.
לא רק שאני לא שותק, יש לי כמה וכמה תיקים בבית המשפט העליון בגלל שאני לא שותק. אני לא מתעלם מהחיסרון. מה שאתה אומר, אנחנו מכירים, אנחנו פועלים בנושא הזה. אבל אני אומר, זה שאנחנו פועלים בזה שאנחנו עוצרים התבוללות, זה לא צריך לסמת, איננו לראות את הטוב. אתה אומר שיש חלקים חסרים, זה נכון. אבל צריך לראות שיש פה חלקים מהירים, הרבה מאוד חלקים מהירים, ואתה לא יכול להתעלם מהחלקים המהירים. והחלקים המהירים הם לא חצי-חצי, הם פי אלף מהחלקים המחשיכים. אז תסתכל על כל התמונה, תראה שיש פה חלקים מהירים מדהימים, מדהימים, מדהימים. אגב, זה מה שהיה בזמן עליית עזרא ונחמיה. היו חלקים חשוכים וחלקים מהירים, ועזרא ונחמיה מצליחים להפוך את העם מזה להסתכל על החלקים החשוכים ולעבור לחלקים המהירים. אני מציע לך, בעקבות השיחה בינינו, לפתוח את ספר נחמיה. פרק ח'. אני... תקרא את פרק... תרשה לי לגמור את המשפט? אני תשמע, בדרך. רגע, רגע. מה, יש סיכוי שאני אגמור את המשפט? בבקשה. תפתח את פרק נחמיה. אוקיי. ספר נחמיה פרק ח'. תקרא אותו, ותבין את התהליך שהעם ישראל צריך לעבור כדי להיות לו בגאולה. כן, בבקשה. לרשיב את הרב, איך הרב מתייחס למאמרים בזוהר הקדוש על שלטון של ערב רב לפני הגאולה, שהוא כותב עליהם שבהתלהגות שלהם הם יותר גרועים מגויים, והם ישלטו כאן ביד רמה, דרך אגב גם הגאון מבינה מתייחס לזה. ואני אומר, תשמע, אני רואה היום את עצמנו, תשמע, כל המערכות נמצאים כאן ביד אנשים שמוצפים את התורה. מה, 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 מה המדינה עושה בעד בנות יהודיות שנמצאים בכפרים ערבים? המדינה עושה משהו? מה עם עשרות אלפי הפלות עם הסרט של עוברים בימי אימם? מישהו מהציבור הדתי יכול לפסוס את הפה? אי אפשר, הם פה שולטים פה ביד רמה. ואני בטוח לך שהנושא של ערב רב הוא נושא שכולם יודעים מזה. אבל אי אפשר להתעלם מהדבר הזה שאנחנו נשלטים פה ביד כוחות רשע. תראה, אי אפשר לקרוא ליהודי ערב רב. כי אתה אף פעם לא יודע מי ערב רב ומי לא ערב רב. הרבה, רגע, שנייה אחי, תקשיב. אתה לא יכול לקרוא ליהודי ערב רב. ואם הוא יחזור בתשיבה ויהיה ראש ישיבה. הרי הרבה אנשים שהיו פעם בשמאל, חזרו בתשובה ונהיים עכשיו בתורה ובקדושה. יש אלפים. אז מה, אתמול הם היו ערב רב, היום לא ערב רב. זה לא ככה הולך. כל מה שאתה מדבר שכתוב בזוהר וכתוב, אנחנו כולנו מכירים את מה שכתוב, זה לא התחדש ברגע זה. זה כבר דבר שהיה. היה ואיננו ו... נגמר. נגמר. כל האנשים האלה שלא שייכים, הם לצערנו הוקעו מאיתנו. עכשיו אנחנו נמצאים פה יהודים שמוסרים נפש אחד בשביל השני. גם אותם אנשים שאתה מדבר אליהם, ברגעי מבחן, הם מסרו נפש להציל את החיים שלך. כמו שאנחנו כולנו רואים, ראינו בכל המלחמות. אתה לא יכול לקרוא ליהודי שמוסר נפש. אני לא קורא ליהודי ערב רב. רגע, אחי. אני רוצה להסביר את עצמי, מה התכוונתי לערב רב? לא, אני מסביר. אתה לא יכול לקרוא לאדם שדעותיו שונות מהדעות שלך, ומסר את נפשו להציל אותך ממוות, לא פעם ולא פעמיים. למעלה מ-20,000 אנשים נהרגו, חלקם, אולי לפני שהיו נהרגים, והיית רואה, שומע את דעותיהם, היית קורא להם ערב רב. אז אסור לקרוא ליהודי ערב רב. אני אספר לך, ונחתום את השיחה, גדלתי אצל הרב אליהו, שהכיר את הזוהר, והכיר את הגרא, והכיר את כל הספרים, ובחיים לא שמעתי אותו מוציא מהפה את המילה ערב רב. אתה שומע? בחיים... רגע, אחי, מה יהיה המצב? אני לא יכול להסביר את עצמי, אני רוצה להסביר את עצמי, מה אני מתכוון? אני שמעתי את השאלה שלך, עכשיו תקשיב לתשובה. אז אני אומר לך, הרב אליהו, שהיה תמיד חכם גדול, בקיא בכל התורה כולה, בקיא בפשט, בקיא בסוד, בקיא ברמז, בקיא בדברי הגרא, בקיא בדברי הזוהר, מחיים להוציא מהמילה, מהפה את המילה ערב רב. אז אני חושב שאנשים ברמה שלנו צריכים מאוד להיזהר לדבר על ערב רב. תודה. אנחנו מצטטים. תודה, אחי, תודה. תודה רבה. תודה. סיימנו. תודה. תודה רבה למאזין, ובעזרת השם, הרב, הוא כנראה צריך לשמוע גם את התוכנית ביום חמישי בלילה, לשמוע על כל הטוב שהקדוש ברוך הוא עושה לנו.
גם בימים אלו, וגם לראות כמה טוב קורה, כמה עמותות טובות שנעזרות על ידי מדינת ישראל, כדי לעצור בדיוק את הדברים שהוא מדבר עליהם. יש עוד נקודה חשובה. אדם בא לשאול רב, הוא צריך להקשיב. הוא לא, זה נשמע לפעמים אנשים ששואלים... שהוא בא לשכנע את הרב. כן, הוא בא ללמד אותי. אני אשמח ללמוד, זה בסדר גמור. אבל לא על חשבון זמן מאזינים לא, אבל תמין, אבל אדם צריך לדעת, עם כל הכבוד, מישהו ראה לך זוהר באיזה מקום, תלמד איזה כמה עשרות שנים בישיבה, תלמד אצל גדולי תורה, תלמד אצל תלמידי חכמים, מה, אתה בא לחלוק על הרב אליהו? עם כל הכבוד, כמה למדת שאתה יכול לפתוח זוהר ולהתחיל לקרוא? זה, ככה לא לומדים תורה. תורת השם תמימה, משיבת נפש. כשאדם לומד את כל התורה כולה, ויש לו מידע כל התורה, אז הוא יודע מה נאמר, על מי נאמר. ולא לוקח איזה קטע מהזוהר ומדביק אותו על השכן שלו שבדיוק מצביע למפלגה הלא נכונה. אמת ויציב. 072-322-9494, איילה מתל אביב, שלום לך. שלום לכם, שלום לרב. שלום וברכה. אחיינית שלי ילדה לפני כשבועיים בת, והבנתי שהיא שאלה את הרב לגבי השם הללי, והבנתי שהשם הזה לא מומלץ. רציתי לדעת למה ואיזה שמות הרב ממליץ. הללי והלל הם אולי השמות הכי יפים שיש, אבל כך מקובלנו מבית הרב אבא עליו השלום לא לקרוא בהם. ואת שואלת אותי, אני חושב, לא הפעם ראשונה, אלא אני שמעתי את השאלה אותי מאנשים אחרים הרבה מאוד פעמים. למה לא? אולי בגלל שכתוב שכל מי שאומר הלל בכל יום, זה לא טוב. יש איזה ביטוי בגמרא, לא רוצה לחזור עליו. שהמילה הלל היא שמורה לאירועים מיוחדים. לא לכל יום. אז זה לא, אנחנו לא קוראים הלל, לא בגלל שזה שם לא טוב, אלא בגלל שזה שם מיוחד. במיוחד צריך לשמור אותו לאירועים מיוחדים ולא ליום יום. והרב, יש לו אולי שמות שהוא ממליץ? תראה, יש הרבה מאוד שמות שאני ממליץ. אבל בדרך כלל אנחנו משתדלים לשמוע מה ההורים אומרים, ולא לייעץ משלנו. אנחנו נשמח לשמוע כל מיני הצעות לשמות, וננסה לשמוע גם מה השמות של ההורים, ולתאם ביניהם, גם לפעמים התאריך משמעותי. אז אנחנו, יותר נוח לנו לשמוע מההורים מה הם מציעים, לשלוח לנו הודעה כתובה או בטלפון, בדרך כלל כתובה יותר נוח, ואנחנו משתדלים לענות. בסדר. תודה רבה. שבת שלום. תודה רבה. שבת שלום. תודה לך, איילה. 072-322-9494. שלום הרב, בליל שבועות, כשהציבור עייף אחרי הלימוד, האם אפשר להתפלל לפני הנץ, ומאיזה שעה? לכאורה, התפילה היא כתוב שמתחילים בנץ. בדיעבד כתוב שמתפללים גם לפני הנץ, מעלות השחר. תפילה הרב מתכוון 18. תפילה הכוונה 18, כן. מתפללים גם לפני הנץ, כמובן קריאת שמע חייבת להיות רק אחרי עלות השחר. אז יש מה שנקרא, יש לזה שם, אתה יודע, איך קוראים למניין לפני ותיקין? השכמה. לא, יש לזה תרח מניין. למה תרח? כמו אברהם תיקן שחרית, יצחק מנחה ויעקב ערבית. אז מי תיקן לפני? טוב, זה סתם ליצנים אומרים. אבל זה נקרא מניין פועלים בדרך כלל, בשפתנו. שאנשים צריכים ללכת מוקדם. אז כן, כתוב בספרים שכשאנשים עייפים בחג השבועות, מתפללים יותר מוקדם מהנץ. בגלל שהם... אבל היום לא ראיתי שעושים את זה. פעם אחת, אני זוכר שפעם אחת ראיתי שעושים את זה, אבל לאורך עשרות שנות... לא ראיתי. שנות ניסיון הרב. בסדר גמור. 072-322-9494, לרב שלום וברכה. מאיזה כמות של בצק אפשר לעשות הפרשת חלה, והאם זה משקל כולל של הבצק או רק של הקמח? תודה, מיכל ממצפה יריחו. מכלו 400 אנחנו עושים הפרשת חלה בלי ברכה, ומ-2.5 קילו, 2.400 ומשהו,
עושים הפרשה עם ברכה. כמו שטוב ששאלת חכם היא שואלת, יש מי שעושה את זה רק לפי משקל הקמח, יש מי שעושה לפי משקל הבצק. בהידור כמה זה לפי משקל הקמח. ומי שיש לו בצק ששוקל 2,450, לקחת עם ברכה או בלי? עם. עם? כן. בסדר גמור, אבל כמובן שעדיף 2.5 קילו, לפחות 2.5 קילו קמח. 072-322-9494 072-322-9494. שלום, אהרון מבני ברק. שלום וברכה. שלום. שלום כבוד הרב. הלו. כן, הרב שומע. חכים לשאלה. השאלה היא, לא מזמן קראתי באחד העלונים שבקריאת שמע צריך להדגיש, להאריך בדלת ולא בחטא. אכן. ומי שמעריך בחץ ולא בדלת, אז נדמה לי שהוא כתב שזה ספק אם הוא יוצא, או שאולי לא יוצא לידי חובת קריאת שמע. רציתי לדעת מה, כיוון שאני שם לב שכמעט כל האנשים מעריכים רק בחץ, לפעמים גם קצת בדלת, אבל בעיקר בחץ, והרבה מהם גם לא מעריכים בדלת, אז מה... אני שמח על השאלה. הסיבה היא שכל קריאת שמע היא... עבודת הלב. אנחנו מזכירים גם בפרשה ראשונה וגם בפרשה שנייה, בכל לבבך, בכל לבבכם, וכוונת הלב היא מאוד משמעותית, לכן אנחנו מכסים את העיניים בפסוק הראשון, כדי שמראה העיניים לא יסתיר לנו, לא יבלבל את כוונת הלב. כוונת הלב היא שאתה אומר את המילים של שמע ישראל, להתבונן שכל המרחב לארבע קצוות תבל הוא מלא מכבודו. מלא כל הארץ. מלא למטה ובר ברוכות. בדיוק. מלא כל הארץ כבודו. אז לכן הכוונה היא לא להאריך סתם, כאילו בכל אות, אלא להאריך בכוונה של דלת. לכן זאת הכוונה, להאריך בדלת ולא בחטא. להאריך בדלת, הכוונה בכל המרחבים. וזה דלת, כאילו דלת זה מול ארבע רוחות השמיים? בדיוק, בדיוק. והכוונה היא, אל תאריך סתם באיזה ניגון או משהו, תאריך בכוונה. תתבונן, תשקיע את כל הלב שלך, את כל המחשבה שלך, את כל ההוויה שלך, כל ה... כן, זה הכוונה. כן. בסדר? בהצלחה. אז זאת אומרת שבד... זה חובה להאריך בדלת, זה... כן, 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 חובה לכוון. היותר אם אדם מכוון, גם אחרי שהוא אמר את הדלת, אז בזה הוא מקיים את המצווה כתקנה, ואם הוא מעריך בדלת ולא מכוון, אז הוא לא מקיים את המצווה כתקנה. עיקר העניין הוא... אז זה הכוונה. הכוונה, וכדאי שזה יהיה תוך כדי, אבל זה לא מעכב. יישר כוח, תודה רבה. ברוך תהיה. תודה רבה לך, ואנחנו עוברים למאזין הבא, לחיים אברהם מראש העין. שלום עליכם, כבוד הרב. שלום, שלום. מה שלומך, ידיד נפשי? מרגיש טוב, הסתבח שמו. אתה שואל אותי, כשאני שומע אותך, אני מרגיש שמח מאוד. אנחנו כל השבוע כולו היינו צריכים להתעודד, ואנחנו קמנו ונתעודד. איזה להתעודד, יש לי 5 נכדים נמצאים עכשיו באיתמר, בברכה. אני עצמי עכשיו כרגע בקדת נטפים. אני בוכה כי גליתי מראש העין לשומרון, זה לחזק את השומרון 30 שנה, ואני בוש ונחלם שהם לא שומעים לך, לדעת תורה כמו לאביך, שאני חפר משכבו, שהיה גדול דור, והיה אומר למפדל, ככה, ככה, הוא הרב ישעיהו משורש שהייתי נהג שלו. זה בושה וחרפה שאתה נתת הסכמה והצטרפת לרב טאו, ואתה ממשיך את הדרך של אביך, שאנחנו חפר משכבם. זה בושה, זה בושה שאני חי במדינה כזו. כי אני אומר לך, מי שמנהל את המדינה זה רק המשטרה שמשמשת את קרן חדשה ואת מנדלבית וכל מה שקורה. לא לשמוע לדעת תורה, זה רק משיח יכול לעזור. ואתה הנציג שלנו. אחי, תשמע, אני אגיד לך. קודם כל אני שמח לשמוע אותך. אנחנו רוצים לחזק את עם ישראל. אני גם כמוך, בעזרת השם יתברך, אזכה השבת להיות באיתמר. זכות רצינית, ואם יש לך ילדים באיתמר, אז זה זכות, אנחנו נפגוש אותם. ואנחנו באמת רוצים לחזק את כוחות הטוב. אנחנו באמת כואבים על
אנשים שמחלישים את עם ישראל. אבל בוא, אתה יודע, איך היה אומר הרבי מחבד, בוא נעסוק ולהרבות אור, כי הוא היה אומר, את החושך מגרשים באור ולא במקלות. זה היה ביטוי נפלא שלו, כן? אז בוא אנחנו נרבה אור. אני מסכים. אני הייתי באמת חושב שנציגים של חברי כנסת צריכים באמת להתייעץ עם תלמידי חכמים. ואני בטוח שזה יכול רק להביא ברכה. טוב, זה לא, בוא לא נדבר על פוליטיקה. אני חושב שבאמת צריכים להקים ממשלה שאוהבת ארץ ישראל, שאוהבת תורה, שאוהבת את ההתיישבות, גם אם זה בתמיכה של חברי כנסת ערבים, זה הרבה יותר טוב מממשלה שבין מנהיגיה וראשיה ישנם אנשים שאומרים שהם חורטים על דגלם לקדם את התנועה הרפורמית ולקדם את הלהט"בים ולקדם את מדינת כל אזרחיה. לפי דעתי, יותר חשוב לקדם מדינה יהודית גם במחיר של שותפות עם חברי כנסת ערבים שתומכים בחוץ. אשריך שהקדוש ברוך הוא חנן אותך בחוכמה, בינה ודעת, ואני אומר חבל שלא שמעו לך. תודה אחי, תודה, שיהיה לך שבת שלום. אני מבטיח לך, משיח יבוא, יהיה בית מקדש, נצחק על הכל, ברוך תהיה. אותו טוב בעזרת השם. 072-322-9494, שלום למשה מחיפה. שלום, כבוד הרב. שלום, שלום. רציתי לשאול לגבי השקעה כספית, השקעה בקופות גמל. נותנים לך תמיד מסלולים, יש מסלול הלכה ועוד כל מיני מסלולים. אז האם, כאילו, האם בכלל, האם מבחינה הלכתית מותר להשקיע בקרן שהיא לא, בהשקעה שהיא לא השקעה הלכה? כן. האם מלכתחילה עדיף להשקיע בהשקעה בהלכה? לא יודע, אני לא כל כך מבין מה זה אומר. קודם כל, אני שמח מאוד על השאלה שלך. מסלולי הלכה זה מסלולים שמקפידים לא להשקיע בבשר לא כשר, בפורנוגרפיה, בהימורים. רק להשקיע במקומות ש... חברות שעובדות בשבת, נכון? חברות שעובדות בשבת. זה נקרא מסלולים כשרים, ואני חושב שזה דבר מאוד ראוי וטוב, אבל זה לא מחייב. למה לא מחייב? מכיוון ש... אף על פי ש... מי שקנה מניות היא כאילו שותף בעסק, זה לא באמת ככה. זה על הנייר ככה, אבל בפועל אין לזה שום משמעות. ולכן, אין איסור להשקיע בקופות גמל אחרות. אבל אם שאלת, אז אני רוצה לומר לך, זה מאוד כדאי להשקיע בקופות הכשרות. מאוד כדאי. זה גם רווחי. אני פעם בדקתי תוצאות של קופות גמל, וראיתי שהקופות הכשרות הם הכי הרבה, קיבלו הכי הרבה רווחים. לא יודע אם זה כל שנה או רק השנה מסוימת, אבל זה גם הניב רווחים. אז אוקיי. בהצלחה אחי. תודה רבה רב. כל טוב. בשורות טובות, כן. האמת היא שאני חייב לציין לשבח את רמי לוי. כן. שקנה עכשיו את ישראל. ואמר, חבר'ה, אני קניתי חברה, כל החברות שלי סגורות בשבת, קניתי את ישראל, גם ישראל לא אוהבת לא תעבוד בשבת. אז בטח כל מיני ליברלים שבעד חופש העיסוק ובעד חופש הדיבור, אמרו, גבעד, אסור לך, צריך לשים אותך בכלא. כן, אה? אתה יודע מה זה מזכיר לי? נו. פרופסור אומן. אתה מכיר, שמעת את שמו? כן, עם שעטנז. זה שקיבל פרס נובל. כן, כן. אז רצו לתת לו... סיפור שעטנז. כן, לא, חוץ מזה. היה באוניברסיטת חיפה, רצו אותו תואר דוקטור כבוד. אז באו כל השמאלנים ואמרו, מה פתאום? יש לו דעות לא בדיוק במה שאנחנו חושבים. ומנעו ממנו לקבל תואר דוקטור כבוד באוניברסיטת חיפה, בשם... הליברלית. וחופש הדיבור, וחופש המחשב. אז הוא, אחי, אתה לא מאמין, נכון? הפוך על הפוך. לא, אני רק אומר את הדברים האלה לא כדי לקטר נפתוח עיניים. כשמישהו מדבר איתך בשם הליברליות, תפתח אנטנות, תפתח טוב את העיניים, תראה מה מסתתר מאחרי המילים ליברליות וחופש דיבור. במקרה זה חופש עיסוק.
072-322-9494, שלום, הר סיני דוד. שלום. שלום, אני רציתי לשאול שבית המקדש, ברור בעזרת השם, אז הבחורים יחזרו להיות כהנים, ובגלל שהחטא של חטא העגל יתכפר, או שזה לא משנה, והם לא יהיו כהנים. אתה בחור? לי בחור, כן. אני מבין למה אתה שואל. כן, אתה שואל שאלה נכונה, באמת כך יהיה. לא יודע אם זה בשלב הראשון או בשלב השני, אבל בשלב מסוים תחזור עבודה לבחורים. תודה רבה. תודה לך על השאלה המתוקה. הר סיני דוד, אני חייב להגיד לך שאני יושב פה, אני משאר עצמי שאתה לא מקשיב בפייסבוק לייב, אז אתה לא רואה את הפרצוף של הרב, אבל מגיעים הרבה שאלות לפה. ואת החיוך שראיתי על הפנים של הרב עכשיו מהשאלה שלך לא ראיתי בשאר השאלות, אז יישר כוח לך הר סיני דוד. 072-322-9494, כן, תמשיכו להתקשר, לשים לנו חיוכים על הפנים. שלום לרב, מה לדעת? רגע, תרגע שנייה, שאלות לך על בית המקדש. תן לי פנית השש. יש פה הרבה שאלות, הרבה מאזינים. תרוץ. בבקשה הרב, 30 שניות בית המקדש. יא, תמשיך. אושי רזי, אני צריך לראות את השאלות. שלום לרב, מה לדעתך הייתה דעתו שמור אביך זצל על האסון במירון ובמה אפשר לתקן וכו'? וואי וואי וואי, איפה נפלנו? כל מי שמדבר על מירון מרגיש שהנקודה היא אהבת אחים, שזה היה העניין של רבי שמעון. אני שמעתי אולי מהדוברים, כולם ממש מדברים בשפה אחת. חכמנו אמרו שעם ישראל, אם אתה לא יודע, פוק חזה מה עמד דבר. לך תשמע מה העם אומר, כי הם אינם נביאים, בני נביאים הם. ועם ישראל כולו מבין שזה הנקודה. אחדות, הערת פנים, אהבת חינם, מחשבות טובות, דיבורים טובים. רבי שמעון תמיד היה מדבר על זה, והיה אומר את המשפט הזה, ואני מניח שזה מה שהרב אליהו היה אומר. להגביר אהבת חינם. למרות שאני ואתה בטוחים, רב אבי, שאנחנו הכי טובים בתחום הזה, נכון? לא. לא. אולי הרב, אני לא. יש לנו אנשים לפעמים חושבים, רגע, מה עשית? חלסנה, לא עליי הכוונה, הכוונה להם. כל אלה שלא אוהבים אותך כולם באמת. בדיוק. אז אני אומר לכם, אחי ורעי, הכוונה אליי. אני. בדיוק. כל אחד עכשיו לוקח את האצבע שלו ומצביע על עצמו. הוא אומר, רגע, אני לא חשבתי ככה לפני, הייתי בטוח שאני בסדר. לא, אז צריך, לא, היית בסדר ורוצים ממך עוד קומה. עוד קומה של אחדות. דוד מאשקלון, שלום לך. שלום. כן, הרב שומע. רציתי לשאול שאלה שכבר, כאילו, מתקרצנו עברה, שבת שעברה, הייתה לנו שבת, נולדה לי נכדה לפני כמה ימים. מזל טוב. ועשינו לה, תודה רבה. ועשינו לה, את יודע, אבי הבת, שבת בבית כנסת. כן. והחתן שלי בישל מוח. הוא שכח, רק בשבת, הוא בישל כאילו ביום חמישי, אבל רק בשבת, כשהכנו את השולחן, כיבודים לאורחים, הוא נזכר שהוא לא הכשיר את המוח. וואי. כן, וממש בתוך כדי העמידה שהוא עומד, פתאום הוא נזכר שהוא לא יכשיר את המוח, כן. הוא רק בישל אותו במים, ירתיח אותו, כאילו, ואחרי זה בישל אותו. עכשיו, זו שאלה בדיעבד בעצם. אנחנו זרקנו את המוח הזה, אבל באמת לא ידענו איך לנהוג בזה. עשיתם טוב, עשיתם סדר גמור, ככה צריך לעשות. זרקתם, הקדוש ברוך הוא יחזיר לכם, ימלא את חסרונכם. עשיתם סדר, ככה צריך לעשות, לזרוק. זאת אומרת שהתחה במים זה לא נחשב כאילו לפני הבישול. אני אגיד לך משהו, אתה שואל שאת חכם, כיוון שיש דין שנקרא חליטה, שהוא כמו מליחה, אבל אנחנו לא עושים אותו. זה לא בדיוק התחה במים, החליטה זה כאשר המים רותחים, זורקים אותו פנימה. בדיוק, זורקים אותו פנימה.
אבל אם מבשלים אותו לאט לאט, זה לא יקרה חליטה, זה נקרא בישול, ובישול הוא מוציא את הדם ומחזיר את הדם, ואז המוח נהיה ספק. פולטו ובולו. בדיוק. אז לכן אנחנו לא עושים היום חליטה, ומן הסתם, הוא בישל אותו כמו שתיארת, אז ודאי אין שום ספק שצריך לזרוק אותו. טוב עשיתם. טוב. ברוך תהיה. לא רצינו להכשיל. העיקר שיהיה לכם מזל טוב, זה מה שחשוב. תודה רבה. אמן ואמן. שלום אביטל, מה שלומך? שלום, אני רוצה לשאול כמה שעות אני צריכה לשמור בין בשר לחלב. בת כמה את? מה? בת כמה את? 9:15. 9:15. אז כשאדם כבר מבין, הוא צריך לשמור 6 שעות, ונראה לי שאת מבינה. לילדות קטנות יותר, אז פחות. אבל נגיד בין ארוחה לארוחה, וכשיותר קטנים אז גם פחות מזה, אבל כשמדובר בילדה גדולה כמותך, זה כבר 6 שעות. בסדר, תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום ומבורך. שוב ראיתי את החיוך הענק הזה. כדי שזה מגיע ששומעים ילדים. שמח חביב, זה העתיד של עם ישראל. הילדים האלה. זה העתיד של עם ישראל. מה אתה חושק, אני מחייך? ומה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? כל איפה, מה, יחזקאל לא מחייך, אור שירזי לא מחייך, כולם מחייכים. למה הם מחייכים? כי זה העתיד שלנו. ולמה זה העתיד שלנו? כי הקדוש ברוך הוא מחייך. או, שלום הרב, כשיבוא המשיח הבחורים, זה, הרב ענה על השאלה, ועכשיו רוצים לדעת, אם כן, אז למה כהנים יכולים להיכנס לבית קברות? למה כהנים לא יכולים? כן יכולים. למה בחור יכול להיכנס? הבחורים יכולים. כן. כי עכשיו זה עוד לא. עכשיו הם עדיין לא לקראת. גם כשבנה בית מקדש בשלב הראשון, כהנים יעבדו. לכן כתוב שכהנים צריכים להיזהר עם יין. למה? אם יבנה מקדש והם יהיו שיקורים, אז אני בבלגן. כן, זה בטוח. אז לכן כהנים צריכים להיזהר עם יין. לא כתוב שבחורים צריכים להיזהר עם יין. זאת אומרת, השלב הזה של בחורים שדיברנו עליו מקודם, זה לא השלב הראשון, זה שלב מאוחר יותר. בסדר גמור, 072-322-9494, גם לשליחת אס-אמס וגם לעלייה לשידור. האם יש עניין, שלום הרב, האם יש עניין לטבול אחרי הלוויה, גם במי שנהרג על קידוש השם? וואי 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 וואי. אנחנו מטלטלים אותנו ככה, מעלים אותנו למעלה, מורידים אותנו למטה. שבוע מטורף. כן. כן. שאנחנו אומרים שמי שנהרג קידוש השם, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתו, זה מצד הנשמה. לפעמים גם מצד הגוף. זאת אומרת, אני שמעתי על הרוגי מלאכות שהיו בצפת, אליהו חכים בבית צורי, סיפר לי מישהו שהוא העיד בפניי, שהוא ראה אותם שנים אחרי שהם נהרגו, כאילו ישנים. כאילו ישנים. מישהו אומר לה, אני ראיתי במו עיניי. אני שמעתי את זה כבר כמה פעמים מאנשים, מישהו סיפר לי חבר, רב ברכן, שהם העבירו את הנפטרים של גוש קטיף בגירוש. הוא אומר, אני פניתי את הנפטרים שהיו בצפון גוש קטיף. אומר, כולם כאילו ישנים. זה גם בגוף משפיע. אבל בכל אופן, הלכתית על הגוף זה לא משפיע. הלכתית על הגוף, הגוף יש בו דיני תומה, ובנשמה זה אין כל בריאה יוכל, אין כל בריאה יוכל לעמוד עם מחיצתם. וואו. וואו. שלום כבוד הרב, האם אני מכינה לחוך בכמות גדולה של 2 קילו, האם צריך לעשות הפרשת חלה? הבצק של הלחוך הוא נוזלי. אז אם כן, איך עושים? ומה ברכתו של החוך? אני בטוח שכל התימנים צוחקים עלינו עכשיו, שאני אבטא את זה בצורה לא נכונה. המוציא המזונות. לחוך. המוציא המזונות, אנחנו אשכנזים. תודה רבה ושבת שלום. וואי, לא יודע. זה קיבוץ גלויות, אשכנזייה שמכינה לחוך, זה אחלה דבר. נשמח לקבל הביתה. אני לא יודע. כי אני לבט לא יודע איך מכינים לחוך. ואני לא יודע מה להגיד את התשובה, כיוון שאני יודע שיש גם סוגים שונים של כן, סוגים שונים של הכנה של לחוך. בגדל אחד, במקרים כאלה מה שאנחנו עושים, אז לגבי הפרשת חלה מפרשים בלי ברכה, כי אם אתה לא יודע בדיוק, אז אתה מפרש בלי ברכה. ולגבי הברכה, אז
כמו שהיא מתארת, נוזלי, לא מברכים על זה המוציא. אבל אני לא יודע. צריך לשאול תימנים, מה המסורת בידם אבותיהם? כן. בפשט מברכים על זה מזונות. כמו שאני קולט, כמו שהיא מתארת ככה. בסדר, או לאכול חתיכת לחם, לעשות עליו המוציא, ואז לאכול את הלחוך. כן, כי בדרך כלל תימנים קובעים על זה סעודה. אם אתה לוקח משהו שברכתו מזונות וקובע עליו סעודה, אז הופכת להיות ברכתו להמוציא. נכון. אוי, שלום כבוד הרב, איך אפשר להשיג מתיקות בלימוד? וואי, לשיר את השיר של אור החיים הקדוש. אם היו בני אדם. כן. האמת היא שזה, למדנו אתמול, לא, רב אבי, את מה ש... איך עם ישראל זוכה להגיע לשמחה גדולה? להביט. להתבונן. להביט, להתבונן. לא להסתכל בשטחיות של הדברים, אלא בעומק, אז אדם מתלהב. מספרים על רב זושר שהיה לומד גמרא, היה לפעמים מתעלף מרוב מתיקות. מזכיר את האור החיים. את האור החיים הקדוש, כן. למה? כי הוא מדבר למה זה. אלוקים מדבר איתי עכשיו. הגמרא אומרת שכשאדם לומד, אלוקים שונה כנגדו. אז אלוקים לא תחברו אותה. וואו. אז איך אדם להתעלף מרוב דבקות? הרב ירשה לי להמליץ לבן אדם ששאל את השאלה הזאת, להקשיב לשידור שלנו מאתמול, של אקטואליה יהודית, בסאונד קלאוד של רדיו גלי ישראל, או באתר של הרב שמואל אליהו, ולשמוע שם את אקטואליה יהודית של יום חמישי בלילה אתמול. ותודה לבנימין שמקליט את זה ומעלה את זה. שלום רב, אשמח לקבל עבורי ועבור חבריי החובשים מאיחוד הצלה שהיו באסון חיזוק רוחני. אני אוסיף פה גם את אנשי זקה ואת המשטרה ואת החיילים ואת כל מי שעזר שם במקום, וברכה לשבורי לב למטפלים הצדיקים שהיו שם. מה לומר? טוב, חכמנו אמרו שכל מי שמציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. אז זה הדבר הכי חשוב. וכל שכן, וכל שכן, בפיגוע, גם צריכים להרגיש ככה, ובוודאי באסון שהיה במירון, ששם זה לא היה אסון רק של משפחות כאלה ואחרות, זה היה אסון של כלל ישראל. אז אם אדם מציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם מלא, כל שכן שאדם מציל כאב של כלל עם ישראל, שכל עם ישראל, בכל התפוצות, ודאי פה בארץ, ודאי אלה שהיו במירון, מרגישים את הכאב, והוא היה עוזר להיות רופא לשבור הלב ומחבש לעצמתם, מגיע לכל הברכה שבעולם. זכות רבי שמעון תגן עליו לדורי דורות, עליו, על כל יוצא חלציו, עד עולם, אמן ואמן. אמן ואמן. תודה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרשל הרצפה. תודה לאור שירזי תורה. תודה ליחזקאל בן עטר. כאן אבי ברמן מסיים את חיות השידור. שבת שלום, בשורות טובות, גאולה שלמה לעם ישראל. מזגני תדירן, טורנדו, אלקו, קולר ואלקטרה ביום ההולדת של מחסני חשמל. וגם 5 שנות אחריות על ההתקנה. המחיר נמוך מדי במחסני חשמל. מדימונה עד ראש פינה, מנתיבות עד קריית.